ברשות החברים האהובים, חברות המדרש, אברכים יקרים וחביבים, ישלם השם שכרכם, פועלכם אותו במיטב, עסקו לחזות בנועם אדוני יבקר בהיכלו, תוך נחת ושלווה והרחבת הדעת, אמן כן יהי רצון. המשך לשיעור דשבוע שעבר. אביי, אנחנו בברכות ס"ב עמוד א'. מרבי אלאימה אימרא למעל בעד לבית הכיסא. ביתום. אבל האומנת שלו, כנראה דודה שלו, שגידלה אותו כמו אמא, אתה מגדלת מעבורו איזה שק קטן, איזה כבש קטן, ואתה מלמדת את הבעיה ללכת תמיד יחד עם זה לבית הכיסא, כדי שהוא לא ייכנס שם לבד. למה? כי אמרנו שהיה סכנה של מזיקים. בכלל באופן כללי, כבר היו רבנו עובדיה ביבי עומר, בתשובה ארוכה, שהרוח רעה במזיקים בדורות שלנו, רוח השם התמעטו ביותר מ-95%. ועדיין נזהרים. שומר הפתעים השם עדיין נזהרים. אבל הסכנה הייתה מאוד גדולה אז. אני זוכר לפני הרבה שנים, מעל 30 שנה, כמה עובדות אני זוכר שאנשים עם התעסקות קטנה עם רוח רעה, כמו פרצוף מעוות בבוקר, או דברים מאוד קשים. דברים שעד היום יש להם השלכות, של 30 שנה. ברמנן דברים מאוד קשים, זה היה התוצאה הישירה של המזיקים שמתעסקים איתם. ופעם היה מאוד מצוי. גם כאן בארץ ישראל, וכל וחומר בבבל, וחוץ לארץ. היה צריך להיות קדוש מאוד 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 ברמות, מאוד מאוד נדירות, כדי שכוח להילחם כמו שכבר מתארת וכמה עובדות אחרות. ובמקומות אחרים, ואולי גם תכף נראה עוד כמה עובדות. אבל בסתם היה בזה הרבה סכנה, ושומר פתעים השם, וכמה שנים יכול להישמר, תמיד זה חשוב. לכן חשוב להרגיל את הילדים בבית, לא להוריד רגל מהמיטה בבוקר, מבלי נטילה. אפילו שמצד שולחן ערוך, לא צריך עד כדי כך אומרה. אבל המדקדקים ברוחותיהם, כמו רבותם בעלי הפנימיות, מבינים את המשקל של הדברים. אבל זו שחידש, שאדם נזהר בבוקר שלא להוריד רגליים מהמיטה לפני נטילה, לא רק שהוא נותן ליד המיטה, אלא אפילו לא מוריד רגליים בלי נטילה, אז הוא כבר בפעולה הפשוטה הזאת מפריד את היצע הרע וחלק הרע שנפש בהמית כל היום ממנו מבניו. והוא למד את זה מהכתוב, התייצב על דרך לא טוב, רע לו ימאס. מי שמתייצב על דרך, עומד על הרגליים, לא טוב, לא בטהרה, לפני נטילה, כל היום הוא לא ימאס את הרע שבקליפה. כמו הוא התחבר כל היום, משך אחרי הקליפה, אחרי הצערה. אבל אם אדם נזהר כן מזה, כבר הקליפה נפרדת ממנו. באמת, דבר בדוק ונושא. באותם ילדים, זה לא אותו ילד ביום שהוא הקפיד על נטילה, צמוד למיטה ולא הוריד רגליים, ליום שהוא לא הקפיד. גם אדם מבוגר, זה לא אותו אדם. כאילו זה שתי בני אדם. זה דבר כל כך פשוט, שההשלכות שלו כל כך חשובות בחינוך ילדים, מצד הנטייה הטבעית לקודש, המשיכה לקודש, לעבודת השם, ללימוד תורה, או על יראת שמיים, הרבה הרבה דברים שתלויים בדבר הזה. בכל אופן, היו נזהרים מאוד בכל העניינים שרוח רעה, כי היה גם סכנה מוחשית. מה שהיום לא כל כך נפוץ הסכנה המוחשית, כי היום ברוך השם העולם מתרגל כבר להשקט בבטח, בשלוות נפש. אבל פעם הסכנה הייתה מאוד מאוד מהותית ובולטת. אז לא היו הולכים לבד לבית הכיסא, ובטח לא בלילה, היה מקומות שאפילו ביום זה היה סכנה. אז הגמרא מספרת על פי ההקדמה הזאת, שאביי מרבי אלאימה אימרא למעל בעד לבית הכיסא. הייתה אומנת של אביי שהייתה כמו אמא שלו, כי הרי שהוא נקלט ברחם של אמו, אביו נפטר. ובלידה אמו נפטרה, אז הוא לא פגש לא את אביו ולא את אמו. אבל הדודים שלו גידלו אותו, רבא בר נחמני, הוא גידל אותו, ואשתו של רבא, שהיא דודה שלו למעשה, הייתה כמו אמא שהייתה אומנת שלו. שואל דוגמה ולרבא לגדיה, אז למה היא גידלה שק, כבש עדין? אמרו לו גדי, גדי יותר זול, יותר מצוי. את הגמרא, שעיר בשעיר מחלף. השט של בית הכיסא הוא דומה לסעיר.
אז יכול עוד פעם להיות איזה חלילה, איזה החלפת כוחות, איזה מסוכן. השד שבית הכיסא, כתבנו עוד אותיו הרבה בשיעורים של ספר התניה שלנו, של אמיר לישראל תניה. זה נושא קצת עדין, הנושא של השד שבית הכיסא. עוד פעם, גם היום זה קצת פחות נפוץ הקליפה הזאת. אבל זה שיעור חשוב לדעת אותו. יש קליפה שנקראת תניה, שהיא יונקת כוחה מנחל איתן, או תיאו תניה, והיא עושה כמה וכמה נזקים בנפש האדם, והיא נמצאת בנקודה הזאת, נקרא השד שבית הכיסא, יצרת גם התנגדות גדולה מאוד ללימוד של פנימיות, ויש כמה דרכים להימלט ממנה. אבל אשרי האדם, לא יכנס, כי זה נושא מאוד מורכב, דיברנו אותו, זה גם קצת ארוך, אבל אשרי האדם שלפחות נזהר שלא לדבר שם. בפסקי תשובות הביא, ועמדתי דבריו, דברים מדויקים מאוד, אפשר לראות אותם במקורות, מבעלי החסידות, שכאשר האדם מדבר שם, אז הקליפה נתפסת באותיות. למשל, הוא הזכיר שם נגיד א', ש', מ', ל', סתם זרקתי אותיות. אז האותיות האלו כאילו מסומנות. והקליפה אחוזה באותיות האלו. דרך שיזכיר אותם בתפילה, יש בעיה לאותיות האלו לעלות. לכן זה הדרך. אז אמא שממש חייבת לטפל בילדים, קלחת אותם, נגיד, אולי לא בזה דיבר הכתוב, אולי פחות, למרות שהילדים הקטנים זה האולפן שלהם, זה הסלון שלהם. גם שיר השבת תשמע שם, הכל תשמע שם. אבל לפחות את זה מבוגרים, ודאי שיש מקום להיזהר. אלא שפוסקים האחרונים דנו, אם נכון לדבר בשפה אחרת. לכן האשכנזים מקהילים, מדברים שם באנגלית, בצרפתית וכו'. האמת היא זה החדר העסקים הכי גדול שלהם. אבל אשר מי שנמנע מזה בכלל. בכל אופן, אז אולי גדיה, מותק מסעיר בסעים ירלף. השד שבית הכיסא הוא עצמו דומה לסעיר. דומה לגדי. ויכול להתחלף, כמו אולי חלילה רשות להזיק, להבינו שזה בא מכוחותיהם. אז התחלפו איתו בר מינן. רבה מספר את הגמרא מקמא, דבר אישה, לפני שהתמנה ראש ישיבה, מקרקע שלבת רב חסדם גוזה בלקנה, שהיה רבה הולך במחילה לבית הכבוד, אז הייתה אשתו, אשתו זה הייתה בת של רב חסדה. הייתה מתינה בחוץ, הייתה מקשקשת בספר של נחושת, הייתה עושה שם אגוז, עושה רעש, הסתרה בלגינה. כלי ריק עם שתי שקל עושה הרבה רעש, אתם יודעים. ככה משהו נחושת, למה שהיא עושה הרבה הרבה רעש, אז הייתה מרחיקה את הנחשים ואת המזיקים. בת עדי מלאך, אחרי שהיא ראש ישיבה, מלמלך הרבנן, אמרה זה לא משחק. צריך שמירה עוד יותר גדולה, שהשדים מתקנים בתלמידי חכמים, ועוד יותר, אז הייתה הבדלה קוותא. מה זה קוותא? עשתה איזה חלון כנגד המקום במחילה מהכבוד שמתפנה שם, ומנחה ליד הריש, הייתה מניחה יד על הראש שלו שיקרה שתיים, לא נתנה לו להיות רגע אחד לבד, שמרה עליו מאוד. תראו באיזה סכנה הם היו, תארו לעצמכם איזה סכנת נפשות היה. זה לא דמיון, זה דברי תנאים ומוראים זה. אנשים גדולי עולם, החידה הקדוש כותב שכל חכם שהוזכר שמו בגמרא לא הוזכר שמו עד שהיה לו כוח להחיות מתים. אלמלא כן, לא היה נזכר שמו, הם ראו מרבנן, אחד מרבנן, אמר, אתה שמע, תנו רבנן, כל מיני, אחד מרבנן, צורבה מרבנן, כל מיני כינויים תחליפים, אבל אם הוזכר רבי, רבה, רבינה, רב אשי, כל מיני שמות שמוזכרו בגמרא, כל אחד עבר את המוספון הזה. אנשים ענקי רוח, וראית פחדו. היה כאן סכנת נפשות ממש. תראו כמה להודות להשם שהיום, אתה נכנס ויוצא חופשי ולא קורה כלום. גם היה בר מינן מצויים מזיקים כפולים, גם מבני אדם, גם מהחיות כאילו, גם מהמזיקים, גם מהשדים. היה בר מינן שד של בית הכיסא. היה משתולל, לא סתם פסקו רבותינו פסקים שגם אחרי כמה דקות שמה
לא, לא תשמש, ולא זה, ולא תנקבנה, ולא זה, כל מיני מגבלות. היה שם הרבה הרבה מגבלות אמיתיות, והיה בזה סכנה. גם היו נזרים באמירה של התכבדו מכובדים, קדושים השעות העליון, עמתוני, יעזרוני, יעזרוני, שמרוני, כל הלשון שמה. גם זה בעצם, נחלקו הרבה הפוסקים ומקובלים אם לומר את זה או לא לומר. דעת רבי נוער שכן לומר, דעת רבי הפוסקים שלא לומר. יש מי שאמר את זה די יוערה, יש כמה סברות שאומרו למה לא לומר, יש סברות שאומרו למה כן לומר. בפועל ההלכה, רוב ככל העולם נהג שלא לומר, אלא שיש בעצם העניין שתי סוגים של מלאכים. כי מלאך יצווה לך לשמורך בכל דרכך. יש מלאכים טבעיים שמצווים על האדם לשמור אותו, שמקיפים אותו תמיד. והמלאכים האלו הם מלאכים חשובים. אלא, ומהם אנחנו כן נזהרים ומכבדים. אלא שיש מלאכים שהעניין שהם מקיפים את האדם כדי להעיד עליו לפני הבורא יתברך. מה הוא עשה, מה היה מעשיו, ולמה ואיך וכמה ו... וכו' וכו'. אז יש כאן משקל גדול מאוד, משקל כבד מאוד, משקל רציני ביותר. אז צריך ממש להיזהר. בכל אופן, לא אומרים את זה, רק אנחנו ניקח מכאן שיקול דעת, כיוון לפחות של מחשבה, צד של מחשבה, איזה כובד ראש היה להם בכל תנועה בחיים שלהם. משיכה הגמרא ואומרת, הוא ספדנא דנח יתקמד, הרב נחמן, אתה מבין למה צריך את הצניעות בבית הכיסא. עכשיו מבינים גם את הגמרא שבוע שעבר, שהגמרא אמרה כל הצנוע בבית הכיסא, נמצא מהשדים, מהמזיקים, כי זה לא היה כזה מובן מאליו, אדם היה נכנס פעם, פעם היה שלוש ביום לשם, כל פעם זה היה צריך תפילה לפני ותפילה אחרי, עבודה אחרי. זה היה סכנה גדולה. אם אדם בכלל לא מרגיש מה היה בזה, אבל פעם זה היה ממש סכנה גדולה, זה היה פיקוח נפש, זה לא... גם בחול, גם בשבת, היה ממש פיקוח נפש. אז אתה גם מבין למה זה כל כך, כל כך היה דבר שגמרא צריכה להבטיח בעדו, בשכר הצניעות, כל כך מעלות גדולות, ששמירה שהיום אף אחד להבין מה אתה רוצה ממנו בכלל. ארו ספדנא דנח יתקמד רב נחמן. היה אדם אחד שהספיד את זה, אחד הנפטרים שם לפני רב נחמן. אז המספיד אמר, היי צנוע ברכותיו אבא. איזה אדם צנוע היה מנוח. אמר לי רב נחמן, את הילד בעדי לבית הכיסא, וידעתי צנוע אילה. מה נכנסת אחריו בבית הכיסא ראית הוא צנוע? אתה יכול לומר דבר שאתה לא בטוח עליו. מניין לך שהוא צנוע? למה זה תעניה? אין קוראין צנוע אלא למי? אלא למי שצנוע בבית הכיסא. אבל כשרב נחמן, מה אין אף קל למיני? מה כל כך היה אכפת לרב נחמן? מה אמורה לנפטר? למה זה כל כך מציק לרב נחמן? אומרת הגמרא, משום דתניא, כשם שנפרעים מן המתים, כך מן אפרים, מן הספדנים, מן העונים האחרים. אסור להפליג בשבחה נפטר יותר מדי, כי מעשה טובים אותו על הדברים האלו. הוא נידון עליהם, הוא נשאל עליהם. ולמה בכלל זה? אותו דבר שכאלו אחרי שנפטר. אביהם או אמם, כותבים כל מיני שבחים על המצבה. הם לא מבינים שלנפטר יש הרבה שבחים שזה נזק, זה סכנה. זה טובה אותו הרבה. זה יכול לעכב בעדו לפעמים 20, 30, 40 שנה, שלא יוכל להיכנס למקומו בגלל מילים לא נכונות שכתבו עליו במצבה. יש דברים שהם זכות, למשל, אם נכתוב עליו מדוכה בייסורים, זה זכות עבורו שקיבל הרבה ייסורים, והיה נרדף, סבל עלבונו ושתק וכו'. תודה רבה. אבל יש דברים שאסור לכתוב אותם. למשל, לכתוב הרב, הגאון, הגדול, מופלג, בצין הקדישה, כל מיני שמות כאלו, תיאורים כאלו. זה מסוכן מאוד. ואם הוא לא בדיוק ככה, אתה בטוח שהוא ככה או אחרת. יש מחלוקת בפוסקים, מי נקרא גאון? אם אפשר לקרוא את המתחרם לקרוא, רק מי שבקיא ב-60 מסכתות. אתה עושה חשבון כמה זה גאון גמטריה? ג' א' 60. גאון גמטריה 60. רק מי שבקיא ב-60 מסכתות, שלא בקיא בכל ה-60 מסכתות, זה אומר בבלי 36 עוד 24,
במשנה, אפשר לקרוא אותו גאון. היום כל אדם שני מרביצים עליו כל התורים, כבר אתה לא יודע. ראיתי אנשים שלא יודע אם הם שומרים שבת בכלל. קושי, גם שבת שלהם, ערי, כבר הכתיר אותם כל מיני שמות, נו. אוקיי, שומרים שבת, אבל שסה להבין חצי מהם לא בקיאים בהם, לא מכירים בכלל שיש דבר כזה. לא מכירים בכלל, לא. בשאלה מתחוש של משפט, יש לו ים של דברים שהוא בכלל לא מודע להם. הוא בכלל לא מודע להם. משאלה לא מתחוש של משפט, תזכרו מה אמרתי לכם. הוא יכול לעבור ביום עשרות להבין, הוא בכלל לא מעלה לדעת שהוא עובר על דאורייתא. מי שלמד טוב חושב משפט, וואו כמה. מה זה כל הגדרים שנפנאי ואוליתן מכשול? מה זה עונת דברים? מה זה, וואו כמה יש דברים בזה. עשרות של דברים. שאדם יכול בשעת נפש לעבור ככה על כמה וכמה עשרות של דאורייתא, ואפילו לא מרגיש בזה בכלל. אז מה תקרא לו צדיק? ובואי לך, מה אתה? אתה מחטיא אותו, אתה גורם לו טעויות קשות, מה? אתה רואה אנשים מתנהגים. מה זה השגת גבול? השגת גבול, יש בזה כמה דברים של דאורייתא, מה? תראו הרמב״ם שם את הלכות מוסר והלכות רוצח. כמה דברים כאלה אתה רואה בעולם, מעבירים מפה לשם כל מיני דיווחים אחרי הגב, ככה וככה, כל מיני חפירת בור, כל מיני... עכשיו זה המון המון דברים שדאורייתא ממש. זה אפילו לא בדרבנן, זה אפילו לא, דאורייתא, שעת נפש. ממש ממש דברים חמורים. אבל מה שמי שלא למד, מי שלא לומד תורה מופת. רוב הרבנים שאתם מכירים היום במחילה גמורה, לא לחלוטם התכוונתי. אבל זה רבנים של מחילה אור החיים, לא יש ישיבת אור החיים. ישיבת אור החיים מקום טוב, מקום קדוש. של שולחן ערוך אור החיים. אפשר אותם קצת לוחות שבת, לוחות ברכות, לוחות ציצית, תפילין, קצת מועדים יודעים. אולי נגיעות ביורדיה, קצת לוחות נדע מה שמגיע אליהם, כן. אפשר עוד כמה שאלות, אני מדבר על זה בכלל. מי שלא למד חושן משפטו, פת חושן ג', יש המון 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 דברים מעשיים. זה לא משחק, זה דברים לא פשוטים. אז טובים נפטר, אתה לא יכול לכל אחד יעמוד, אינפלציה, תחיל להפליג בכל מיני אתרים. זה לא בשבילנו, זה כבודו של המנוח. מסכן שהוא לא ייתקע. לכן הרב נחמן הקפיד, הוא פחד על זה. ככה הביא גם, תראו, בראש, על מועד קטן סמך ג', מועד קטן ג', יש בטור שולחן ערוך בהורה יודע, שמ"ד, סעיף א', המהרש"א גם, על אתר. טוב, נמשיך. תנו רבנן, איזה הוצאנו ה... כלומר, שנינו עכשיו שהצניעות נמדדת בבית הכיסא. ועל זה דנים, כן, מה נכלל בכלל זה? אומרת הגמרא, אז קודם כל זה הנפלא בלילה, המקום שנפנה ביום. הוא כל הגדרים של בלילה שיש חושך, לא כמו היום, גם הלילה כיום יאיר ברוך השם. חשיכה כאורה, היום יש תאורה, חשמל, ברוך השם לא צריכים כל מיני נרות, כל מיני לחץ שהיה פעם. אם יש תאורה יפה בלילה. אבל פעם הלילה היה מקום אפל לגמרי, לא רואים כלום. אז אולי בלילה יכול להקל, בקומה יכול לא רואים אותו. ואדם צנוע, בלילה כמו ביום, כמו שבהם יכולים לראות אותו, והולך במקום צנוע מאוד, מתרחק. שומר כמה שיותר גדרים של קדושה וצניעות, גם בלילה בדיוק אותו דבר, הוא לא מקל בשום עניין. שואלת הגמרא, הנה, באמת ככה זה הכוונה שלי להתרחק בלילה, כמו שמתרחק ביום. ואמר רבי דה אמרה לו למנהיג אדם את עצמו להתפנות שחרית וערבית בחשיכה בין בשחרית תחילת היום בהשכמה שעדיין חשוך נגיד השמורת, 3 בבוקר ככה חושך, שקט בשני כן, שעדיין לפני באמצע היום שצריך להתרחק אז מה שאתה מביא שהתפעם בשתי זמנים בהשמורת מוקדם ובערב שתיים בחושך, למה? כי לא צריך להתרחק כמו ביום אז הנה, זה סתירה לדבריך ברוך אתה אדוני אלינו לך העולם שהכל דם יברו. אמרת הגמרא בתום עוד קשיא רב אבא אזי לד מיל שהיה עצר בשדה הלכת מרחק של מיל זה כמו קילומטר נגיד בעמוד 2,000 אמה בערך קילומטר נעזור שגרים בני אדם ולאליה אמר לילה שם בלילה שהיה צריך אמר שמה שפני לידוך אותה ברחוב הדמטה תפני איזה מקום שקט איזה פינח איזה שיח לא היה תורח הרבה
אז מה, אתה רוצה לי להגיד שרבא חתך את זה שלום? ולמה לי רבי זירא לשם, גם רבי זירא מעל השמה שלו, חזי מדיקה אחורי בית חבריה דבעינה למפנה, תראה אם יש איזה פינה שם, אתה לא תורך ללכת כל כך הרבה. מתגמלת אימא במקום, כאילו שיצאו נפנה בלילה, נפנה ביום, אלא אימא כדרך שנפנה ביום. כמו שביום הוא לא מגלה בסולת טפח מנחריו וטפחיים מלפניו, כדי שיעור הגדר שלא יתנפוק אליו, גם בלילה הוא נמנע גם שלא יתנפוק אליו ותו לא. כוונה רק מה שצריך להיות גלוי, יהיה גלוי. אז כבר הזכרנו שבוע שעבר שנחלוק הפוסקים בשיעור הגדר של מצוות צניעות עם על סדר העדיפויות. כבר הזכרנו שהמקום שאם אדם בא לשאול איפה להתלבש מצד דרכי הצניעות, חתחילה הכי נכון אם אדם מצדיע תחת השמיכה. אבל אם אדם תחת השמיכה ידע שיתפוס עוד 3 שעות שינה, אז בטח שיקום, שתחת השמיכה, פרט השמיכה של חורף, עד רבה ועד רבה, זה הידור גדול להישאר עד שבוע בוקר על המיטה. אז מה יעשה? כן יקום ויתלבש, חתחילה באמבטיה. יש עדיפות באמבטיה על השירותים. כי באמבטיה עשוי להיות כל גופו גלוי, אבל בבית הכיסא עשוי להיות גלוי רק לפרקים, רק חלקים מהגוף ולא הכל. ויש עניין גדול שמקפידים בהלכה ופוסקים על כל חלק גוף שיכול להיות מכוסה, שיהיה מכוסה. כי השכינה שורה על אדם דווקא בשל הקדושה שבו. כמו שמצא אצל שאול המלך ואמר על הרוגיך ותחוס עליך, מי חסה הצניעות שהייתה בך היא עוררה וגרמה לחוס עליו. כבר אמרו כל קלה שהיא צנועה זוכים יצאה מנה מלאכים ונביאים. בפרט אצל אישה זה מרגיש שבעתיים שיצא הרע עוד יותר מקשקש במקום הזה, ודווקא שם צריך עוד יותר ועוד יותר. דווקא לפי זה הקדושה של הבנים, הצדקות שלהם. זה עמדה דווקא בחדר חדרים. אז העדיפות ראשונה זה יהיה במקלחת. אם לא בשירותים, אם לא בחדר סגור. אבל העניין הוא שמלוא כל הארץ כבודו וכחשיכה כאורה, וכל מקום שאפשר שיהיה גוף מכוסה, ודאי שזה עדיף. גם לא בגלל שרואים מצד קדושה שהשכינה נמצאת במקום. גם עוד דבר שאני בדעה בעל שם טוב ותלמידיו, גוף של יהודי זה נרתי קודש, כמו שיש כאן היכל הקודש שהבאנו שבוע שעבר. ההיכל הזה הוא כלי להכיל את ספר התורה. אתה פותח את אור הספר התורה. באמת זה לא ספר תורה, זה ארגז של ספר תורה מה שאתה רואה. ספר תורה בתוך ארגז, אז זה היכל בתוך היכל. נכון. וכל זה בגלל קדושת ספר התורה. אז גם אנחנו, הגוף יהודי, גוף של יהודי זה דבר קודש. זה כלי קודש, כי יש בתוכו נשמה קדושה. הנשמה שלנו זה חלק אלוקה ממעל, אלוקה היא נשמה שנתת בי תאורה, מה זה נפח? מתוכה נפח, מדילה נפח, קדוש ברוך הוא נתן כביכול חתיכה ממנו, ושם בנו, וזה הנשמה הקדושה והתאורה, ולכן אסור לפספס את הדבר הנפלא הזה. נגמור את הפינה הזאת. אז מתרס את הגמרא, לא תאימה במקום, אלא כדרך שנפנה ביום. אז כמו שביום, הוא בצניעות גמורה, כי כל רגע יכולים לבוא וגם כל מיני מצבים, אז גם בלילה. מסיים את הגמרא ואשי, אמר אפילו תאימה במקום, כמו שהיא להתאמץ גם על מקום מצוין, מקום מצוין כמו ביום, אלא שבלילה צריך להתרחק כל כך. אלא היא כוונה מקום שהוא צנוע ונסתר ונעלם מעין הביריות כמה שאפשר. לא נצטרך אלא לקרן זווית, לפינה שקטה שפחות מצויים בבני אדם. טוב, ברוך השם, מחר נמשיך העניינים, ויהיה הכל נחת רוח ליוצרנו. אלו עניינים לכאורה נשמעים פשוטים, אבל חלק גדול מהשורת שכינה נקבעת לפי ההנהגות של האדם בעניינים האלו. סכן לשם לאור ברוך חיים לעשות רצונו כרצונו, לא עובדו בלבב שלם, אמן כן ירצו. שרכם, שרקיכם, סכול שנים רבות, נעימות וטעות.